נראה את הנחיתה, הנה אנחנו רואים אותו מתקרב, במגדל הפיקוח כבר נתנו לו את האישור לנחות אחרי שמטוסי חיל האוויר ליוו אותו, ואני מניחה שאתם רואים עכשיו את התמונות של המטוס. אנחנו רואים את המטוס, קשה לראות את המסלול בשידור חי. אנחנו רואים ש... הנה עכשיו אנחנו ממש רואים אותו בשידור חי, ממש בשניות הקרובות אנחנו נראים אותו נוחת. כמו שזה נראה כרגע, זה ממש עניין של שניות ספורות והמטוס מגיע בקרקע, אנחנו מהזווית הזו מעט מתקשים לראות את הנחיתה שלו עצמה, ולכן אנחנו שומעים את מטוסי חיל האוויר שמתרחקים ממנו לקראת הנחיתה של המטוס על הקרקע. הנה אנחנו רואים את המטוס, אורן, אנחנו יכולים לראות שלדעתי המטוס נחת בשלום. הנה המטוס נחת בשלום, אנחנו רואים את המטוס, ובהחלט אפשר למחוא כפיים לטייס שצולח בצורה פנומנלית את הסיטואציה הלא פשוטה שהוא נקלע אליה. הנה אנחנו רואים עכשיו את המטוס, הוא כרגע עוצר, כוחות הכיבוי כולם התקרבו אליו, ובאמת אנחנו רואים שהנחיתה הזאת יכולה נראה מסתיימת בשלום. כן, צריך להגיד, מרבית הבלימה כאן נעשתה על ידי המנועים, לבלום כמה שיותר מהר מבלי להפעיל לחץ על הצמיגים ועל הגלגלים שלא יתחממו ויגרמו להתלקחות שם. יכול להיות שמיד נראה כבאיות שמגיעות כדי להקיף מים על הגלגלים, כדי לקרר את קנה הנסע ואת הצמיגים, ובעצם לאפשר במידת האפשר כמובן להסיע אל קצה המסלול ולהוריד את המסלול. המטוס נחת בשלום, הייתה פה דרמה גדולה, הגלגל השמאלי, הצמיג התפוצץ, לא היו בטוחים מה המצב הגלגל, אבל הנה אנחנו רואים שעכשיו הכל בסדר, אפשר לנשום לרווחה, גם בקונטרול שלנו היו כפיים, וסתם גם בתוך המטוס. כן, שומעים אותך עמליה. כן, אז הנה אתם יכולים לראות עכשיו, אנחנו למעשה רואים את המטוס לנגד עינינו, אותו מטוס שיצר כאן דרמה כל כך גדולה עד בני השעתיים האחרונות, מצליח לנחות בשלום, אנחנו רואים עכשיו... שלום, אנחנו רוצים לדבר עם מאיר אבירם, שלום לך. שלום לך. אתה על המטוס הזה, כן? על המטוס. מה שלומכם? בסדר כמו, מטוס אחד. זה אנחנו רואים, הייתה דרמה... היינו במצב חירום. אתם באמצע המסלול, בואו תתאר, מתי הבנתם שיש בעיה? בהמראה בקלנג' היו עוד מאוד חזקות, ואחרי זה חפישה של טיסה, הקברניט אמר לנו שהייתה לו תקלה, הוא לא יודע מה הבעיה. אבל כל מערכות המטוס תקינות, ולקראת שעה לפני הנחיתה הוא הודיע לנו שהוא יפתח גלגלים על הים. אני לא יודע, הוא אמר שמטוס חיל האוויר יבדוק אותו, אני לא יודע, אנחנו לא ראינו מהחלון מטוס חיל האוויר. הוא אמר בנוסף שאחרי כמה, רבע שעה שהוא התקרבנו בים, הוא אמר שהרקעת נוגע להתפצ'ר, מביא נחיתת חירום. תאר לנו את החמש דקות האחרונות, עד הרגע שבו המטוס נעצר, אתה עדיין שם בפנים, אנחנו רואים אתכם. כן, אנחנו על המסלול. מה שעשו אותה, הספר הילדות גילו אותנו למצב חירום של הרכנת ראש, העלו את כל הציוד למעלה, כולנו את כל הציוד, והנה הקפטן מודיע שהוא הגיע לתל אביב שהוא בסדר. הוא בסדר, כולם הולכים לו כפיים. אז זה ברור, כמה דעו, היה בכלל, היה לחץ? כאילו, אתה יודע, שומעים על המצב חירום? היו אנשים שהיו בלחץ, פיזיקו להם שזה לא... הנה, הוא מסביר שהגלגל מלא. גם המטוס קשה להבין את מה שהוא אומר כאן, אתם בטח לא יודעת על מי. אנשים מבוגרים, כולם פה במלאי תעשייה אווירית, אז קצת אנשים היו בלחץ, למרות שיש הרבה בעלי ניסיון פה, וזה אמר, זהו. מתי באו אליכם ואמרו לכם שאתם צריכים להיכנס לנוהל חירום? בבקשה. באיזה שלב של הטיסה הבנתם שיש באמת נוהל חירום ואתם צריכים לרענן את הנוהלים? חצי שעה לפני הנחיתה אמרו לנו שאנחנו נחצה למצב חירום. אוקיי. מה עובר לך בראש באותו רגע? אני לשמור לאשתי, לא היה שום דבר. הנוסעים מתחילים לדבר אחד עם השני, לנסות להבין מה קורה. הנוסעים הריעו, כן, גם אתה הסיסטי, אחד מתחיל לשני. כן, הנה, מגיעים לנו עכשיו סולמות, יוריד אותנו כנראה ברגל, יקחו לנו כאן באוטובוסים. לקראת מה הכינו אתכם?
הכינו אותנו לקראת נחיתה, גלגל אחד מתוך שניים בצד אחד, אנחנו לא יודעים באיזה צד, והוא אמר שזה לא דבר, זה לא חירום, אבל זה טיסה לא שגרתית. כן, אתם, מי אמרה, אתה אומר, זה עניין של כמה, כמעט ארבע שעות פחות או יותר. ארבע שעות, אתם, זה מנקר לכם בראש, לקרות קטסטרופה? היו אנשים שזה ניקר להם בראש, אנשים שמבינים קצת יותר, הסבירו פחות או יותר מה יקרה, כי יש להם ניסיון פה, לעמד חזק, כולם גמלאים של תעשייה אווירית. כן, ממש נוצר שם דיון בתוך המטוס. היה, לא דיון, אני אומר, כל אחד נתן את התיאוריה שלו. אתה יודע, זה שיש כוח ממוחים, יש הרבה תיאוריות. טוב, זה לא גורם לך להרהר לגבי הטיסה הבאה. לי לא, לי אין בעיה. לך אין בעיה. טוב, מה אומרים שם שאר הנושאים? אני לא שומע, אני מדבר איתך, אבל אנשים יושבים על הכיסאות ומחכים שיגידו לנו מישהו לפנים. נראים זכותים? תראה, אתה רגוע, אתה כנראה טיפוס מיוחד, השאלה היא כל החבר'ה שנמצאים מסביבך, עד כמה הם שרו על קול. אני מניח שכולם יורמו במשך היום. כן, לא היו שם... שמעתי את זה, מה יהיה עם המתנות שקנינו? טוב, נו, עכשיו בטח כולם עסוקים עכשיו בטלפונים להרגיע את המשפחות. יפה, טוב, אתם כבר הגיעו הסולמות, כבר אתם יודעים למטה? הגיעו הסולמות, הגיעו הסולמות, לא משאים לנו לעמוד, כמו שרגילים, אתה יודע, אנשים בהשתנות עושים את הפטרון. ביקשו לא לעמוד, ביקשו להישאר בשבת, אוטובוסים מגיעים, אני רואה בחוץ. כן. יפה, טוב, אנחנו נחזור אליך בהמשך. מזל טוב, עולה משיכה מוצלחת, תודה רבה לך. עדות מתוך המטוס שנחת כאמור בשלום לפני כ-5 דקות, עמליה דואק, אנחנו חוזרים אלייך. לא. כן, אור. אנחנו נצא להפסק. כן, באמת אנחנו שומעים את העדות הזו מתוך המטוס, ותצאו להפסק את הזמן, תחזרו אלינו מיד לאחר מכן, רק בשורה טובה למי שאמור לטוס היום, אנחנו באמת מבינים שלוח הטיסות יחזור לשגרה מהר מאוד, בגלל הנחיתה הזו שהסתיימה. תודה רבה לך, עמליה. הפסקה.